empty spaces. What are we living for? Abandoned places. I guess we know the score. On and on. Does anybody know what we are looking for? Another hero. Another mindless cry. Behind the curtain. In the pantomime. Hold the line. Does anybody want to take it anymore? Once you are your man, cry, cry, till my eyes run dry. She don't care if I leave or die. And then she asks me why. Ladies and gentlemen, I'm proud to present the biggest event of the year 2014. Danielle Coyne is celebrating her birthday. Remember the day, February 18th, so be there or be square. And don't forget to dance like crazy. Danielle, I love you. טוב, אני החלטתי לעשות לעצמי סלפי בווידאו, כי שמעתי שלדניאל כהן יש יום הולדת ב-18 לפברואר. ואני רוצה להגיד לכם שאם אתם לא תגיעו, אז תהיה בעיה. תהיה בעיה. רגע, היא רוצה להגיד משהו. שנייה אחת, ניתן לה לדבר. תקשיבו למה שהוא אומר. תגיעו ב-18 לשני ליום הולדת שלי, למה אם לא שם המשפחה שלי יהיה זל. עכשיו, בלי קשר, תתחילו להגיע לימים שלי כל שלישי. הוא רוצה לדבר איתכם. אז הבנתם מה המסר? אז עדיף שתגיעו גם לאירועים שלה וגם ליום הולדת שלה, כי אחרת יהיה לכם בעיות איתו, עם יגאל הנאצי. אחלה, אז תהנו. דניאל הוא שמקסימה. יש לך יום הולדת היום. אני רוצה לאחל לך שיהיה לך אחלה יום הולדת. מי ייתן ותמשיכי לככב בזמיר, אם לא, תמיד תדעי איפה לקבל סבביר. מת עלייך, מאחל לך רק טוב, שתמציא אולי איזה בעל טוב, איזה מישהו שיהיה מוכן לקחת ולקבל אותך עם כל השיגונות המטריפים שלך, ועם כל הסריטות של הדנה והצדי וכולם שגורמים לך להיות כזאת מיוחדת. אז אני מאחל לך, נשמה שלי, בריאות, אושר, המון המון סקס, והצלחה בחיים. ביי. דניאלה, מה העניינים? טוב, כאן מיכה מסוכנות תייתים וכולי מתרגש, ליום שלישי יש דניאלה יום הולדת, אני בטוח יבוא, אני בטוח שכולם יהיו כי הולך להיות שם אש בדיוק כמוך, אז ביי, נתראה. שמש גאון, יא, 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 יא,
לדניאל. דניאל, נשמה המון המון מזל טוב ביום הולדתך. תמשיך להיות מלאת אנרגיה ושמחת חיים כמו שאת. את בחורה מקסימה, באמת, הכרתי אותך תקופה קצרה, והאמת שקשה לי להכיל אותך 100%, את יודעת, את בחורה שקשה להכיל אותה, ומי שיצליח להכיל אותך רק יזכה. את בחורה מדהימה ומקסימה, וגם אני אהיה ב-18 לפברואר, ביום הולדת של דניאל כהן. אז עדיף שתגיעו גם לאירועים שלה וגם ליום הולדת שלה, כי אחרת יהיה לכם בעיות איתו, עם יגאל הנאצי. אחלה, אז תהנו.